קשה לו, קשה לו. אני אמרתי לו שהוא צריך לנוח ולהצים בצד קצת את הדברים שקרה, כדי לתושש, כדי לחדש את הראש קצת, כי באמת הוא לקח קשה מאוד, לא קל בשבילו גם, ומנסה לעזור לו ולדבר איתו כל הזמן כדי שהוא ידע, הוא יודע כבר מה הנזק שהוא עשה, וזה לא פשוט בשבילו, באמת זה לא פשוט. תשמע, קודם כל כי התמונה, מה שיש בטלוויזיה, זה לא יפה, זה באמת פגיעה קשה שאתה רואה, ואני חושב בגלל זה עשו רעש, הרבה רעש, אבל אנחנו צריכים, הוא יודע, הוא מבחינתו, וגם אנחנו מבינים את זה, כי לפי התמונה זה תמונה קשה, ואז אתה צריך להיות מוכן, הוא יודע שיש תוצאה מזה, אבל יותר קשה לו, זה לא התוצאה מהתקשורת, מכל סביב, זה מה שהוא עשה לשחקן, הוא יודע שהוא עשה נזק, וזה בשבילו זה הדבר הכי קשה, הוא יודע מה מדברים פה, הוא יודע כמה קשה לו יהיה להיות פה, אבל יש לו קצת, לכל אחד, הוא בן אדם, אבל הוא יודע ש... יש, אבל הוא יודע שהקבוצה איתו, הוא יודע שיש לו חברים פה כדי לעזור לו לעשות הדבר שהוא הכי אוהב, שזה לשחק כדורגל. אנחנו יודעים מה המצב, אנחנו יודעים, כל אחד מאחד יודע שאנחנו משחקים טוב, ובזכות זה הנקודות לא באות, ואנחנו צריכים להשתפר הרבה, ולהגיע לשם עוד פעם, ואנחנו לא צריכים לדבר הרבה, אנחנו צריכים לבוא לעשות את העבודה ולחזור לשחק טוב כדי להביא את הנקודות. וגם אני צריך להגיד לרפי, שהאיש הפגוע, שקודם כל שיהיה לו החלמה מהירה, כי אני כמו סרקן לא מצפה מאף אחד להיות פצוח, ולא מהקבוצה שלי ולא מקבוצה אחרת, ובטח ובטח רוצה לראות אותו בחזרה במגרשים ולעשות מה שהוא הכי אוהב, שזה לשחק כדורגל. אני יודע שכמה זה קשה להיות בחוץ, אבל זה יבוא, הוא צריך להיות חזק, ויודע שיש אנשים על ידו שמחזקים אותו, ומה שהוא צריך, אנחנו כמו סכנים, אנחנו כאן כדי לעזור לו לחזור למגרשים הכי יותר מהר שאפשר.